היי, שמי עופר חן, אני רואה חשבון, למעלה מ-25 שנה, אני בן 56, יש לי משרד עצמאי, ואני עוסק בכל מיני תחומי הפעילות של משרד רואה חשבון, ייעוץ, ליווי עסקי, קידום עסקים ומנטורינג. יש לי איזשהו משהו שאני החלטתי שאני לוקח אותו כפרויקט, ופרויקט לא סתם פרויקט, אלא הפרויקט. כל אחד מאיתנו יש לו את הפרויקט הזה שהוא חלם עליו, איזשהו רעיון מדהים, שהוא אמר, זה יהיה הרעיון שישנה את העולם, וכמו שהוא בא לרעיון הזה, הוא לוקח אותו, אורז אותו, ומעיף אותו למגירת הרעיונות הגנוזים, ויום אחד הוא רואה שמישהו אחר מצא את הרעיון. החלטתי שהרעיון הזה, זה יהיה רעיון שיצא החוצה. באתר ג'אמפסטארטר. ומה הרעיון הזה? כאשר אתה הולך ואתה נפגש עם מישהו, ואתה יוצר איזשהו מגע עסקי עם מישהו, מה אתה רוצה? אתה רוצה שהבן אדם ישמור את הפרטים שלך אצלו. אתה רוצה שהבן אדם יזכור אותך. אתה רוצה שהבן אדם שכל פעם שהוא מחפש מישהו בתחום העיסוק שלך, ידע מה לחפש. אתה רוצה בעצם לחדור לקרביים של הבן אדם. מה עם הקרביים של הבן אדם? טלפון, הסמארטפון שלו. איך אני חודר אליו לסמארטפון שלו? איך אני נשמר אצלו בתוך מאגר אנשי הלקוחות שלו? איך אני נשמר אצלו ברשימת אנשי הקשר? איך הוא יוכל למצוא אותי באיזשהו סימן הכר כלשהו שאני פגשתי אותו? לצורך כך, פיתחתי אפליקציה, ואפליקציה מאוד מעניינת. האפליקציה היא בעצם נועדה להחליף או להשלים את כרטיס הביקור. במקום שתיתן את כרטיס הביקור, הבן אדם מסתכל, יתרשם מאוד מהכרטיס ביקור, ויגיד באמת יש לך כרטיס ביקור מדהים, ואחר כך או שהוא יזרוק אותו, או שהוא ישים בכיס וזה ילך בכביסה, או שישים את זה מתחת לכיסא כדי לסדר את הרגל, או שבמקרה הכי לא נעים הוא יחטט עם זה קצת בשיניים, כי זה בדיוק נתפס לו משהו מארוחת צהריים שנפגשתם בה. אני חושב שיש פתרון אחר, ואנחנו היום בעולם דיגיטלי, בעולם של סמארטפון, בעולם של אינטרנט. אין מצב, הנייר הזה הוא מיותר. אנשים לוקחים את הכרטיס ביקור שלהם, המהוע, המרופט הזה, שוכחים להתקן אותו, לא מעדכנים את הטלפון, לא מעדכנים את הכתובת, נפגשים עם בן אדם, רגע שנייה, אני שיניתי את מספר הטלפון, רגע, הכתובת לא, זה לא המייל, שיניתי מייל, שיניתי מקום עבודה. מה נעשה עם זה? כל פעם נלך ונזמין? הרעיון הוא אחר. אני בא לבן אדם ואומר לו, שמה, מה הטלפון שלך בבקשה? מה השם? קודם כל אני רושם אותו אצלי, שומר אותו אצלי בטלפון, דבר שני אני משדר לו, בהודעה מאוד פשוטה ובדרך אמצעות קישור שאחר כך הוא פותח ושומר אותו אצלו, ואני גם דואג שהוא יפתח וישמר את זה אצלו. ולאחר מכן אני מבצע מעקב, האם הבן אדם פתח את הקישור, אם הוא שמר את זה, מי הבן אדם, איפה נפגשתי איתו, ועכשיו נניח שנפגשתי עם בן אדם מסוים שעוסק בתחום כלשהו, והוא לא מחפש רואה חשבון היום. אבל בפעם הבאה שהוא יוצא רואה חשבון, הוא יקיש בטלפון שלו רואה חשבון, בום, אני נופל לו למעלה. הוא יכתוב מפגש עסקים, בנק הפועלים, רואה חשבון, בום, עף לו למעלה. הוא יכתוב איש עם קרחת, רואה חשבון, בום, אני עף לו למעלה. בכל מקום שהוא יחפש מקצוע שלי רואה חשבון, אני דבר ראשון צץ לו בטלפון. זה הרעיון. האתר ג'אמפסטארטר זה הגיוס ההמונים, זה התהליך הזה של החשיפה, של האפליקציה, של התהליך. כי בסופו של דבר מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים למכור, אנחנו רוצים להיכנס לאנשים לתוך התודעה, אנחנו רוצים לייצר לידים, אני רוצה לייצר קשרים עסקיים, אני רוצה ליצור מצב שאנשים שמחפשים מישהו בתחום המקצוע שלי, תמיד ידעו ויחפשו אותי. אני רוצה לדעת מי האנשים שנפגשתי איתם, ואיפה נפגשתי איתם, ואיך אני נפגש איתם שוב מחדש. אני רוצה לייצר תודעה חדשה. התודעה החדשה, אופר קארד. אופר, אבל בדאבל F. אופר, מלשון להציע, קארד, כרטיס. אוקיי, מה זה הגיוס? למה פניתי לאתר ג'אמפסטארטר? אני רוצה לגייס אנשים שיתמכו ברעיון, יקנו מראש את האפליקציה, יקנו את האופציות הנוספות שיש לכם פה בצד, ואתם תראו פה, יש פה מבחר של אופציות של שירותים נלווים שאני נותן ביחד עם הפרויקט הזה, ואפילו מי שרוצה להיות שותף בתהליך עצמו, מי שרוצה להיות שותף בפרויקט, מי שרוצה להיות שותף בחברה שהערך שלה הוא פשוט עצום. מי שרוצה להיות שותף יכול להיכנס מעכשיו. אני נותן פה חבילה של מוצרים. החבילת מוצרים הזו היא חבילה נלווית לרכישה של הרשימת של חבילת ההודעות. זה חבילה נלווית שבן אדם שרוצה גם להכיר אותי, גם להכיר את צוות הפיתוח שלי, גם לקבל מהניסיון שלי, מהמנטורינג שלי, גם לקבל את הייעוץ העסקי שלי בתהליך עסקי שלוקח אותו למקומות אחרים, כי כמו שאני לוקח את עצמי, אני לוקח אנשים אחרים. אז אם אתה רוצה להיות אתם רוצים להיות שותפים להצלחה הבאה, שלא תגידו, וואי, איזה באסה, היה איזה פרויקט ולא נכנסתי בו שותף,
ולא השקעתי בו, ולא קניתי אותו, ולא הייתי שותף לתהליך של ההצלחה, ולא הייתי חבר לגילדה הראשונה של האנשים שהיו שותפים לתהליך המטורף הזה שהולך לקרות פה בשבועות הקרובים, כי זה הולך לטוס, והקצב של הצטרפות של אנשים הוא הולך להיות מטורף. אתם רואים ואתם תראו כמה אנשים כבר הצטרפו מתחילת התהליך, איזה תהליכי שיווק ביצעתי פה, איזה תהליכי פרסום עשיתי פה, דברים שלא מקובלים בענף, לא מקובלים. אתם רוצים שאדם לא שגרתי, אדם לא מקובל, אדם לא רגיל ילווה אתכם. אתם רוצים לצמד לאנשים לא שגרתיים, אתם רוצים לצמד למצליחים, אתם רוצים לצמד לאנשים שיש להם ראייה אחרת וחשיבה אחרת. בואו תצטרפו אליי למסע מרתק. אוקיי, אז מה צריך לעשות? יש פה בצד חבילה של מוצרים. החל מהשתתפות הראשונית הבסיסית ועד לשיא השיאים, שזה השתתפות מלאה באחוזים בפרויקט שלי. חבר'ה, הפרויקט הזה הולך להיות מטורף. אתם יכולים להיות שותפים להצלחה שלא חלמתם שהייתם יכולים להיכנס אליה. כי כל אחד רואה ושומע וקורא על ההוא שעשה אקזיט ועל ההוא שמחר וקנה ב100,000 שקל ומחר ב1,000,000 שקל, ואתה אומר, איזה חבל שאני לא הייתי שם. למה לי לא הציעו? אני מציע את זה. אני מציע לכם את זה עכשיו. יש פה חבילת מוצרים, כל סכום יתקבל בברכה. כל השקעה זה השקעה, זה לא קנייה. כל השקעה זה השקעה בדברים שלכם, במוצר שנוצר עבורכם, בתהליך שלכם, בקידום העסקי שלכם. אבל מי שרוצה לקדם את עצמו, לעוף למעלה, ולוקח את חבילת מוצרים הנוספת שיש לנו עד לחבילת ההשקעה בפרויקט, קדימה, אני איתכם. אוקיי, אז אחרי שגמרתי לדבר, יש לי דבר שאני אוהב לסגור אותו יום, שיהיה לנו יום משובח.